אני באתי לומר משהו חשוב היום, ש... ש... שאני תמיד ניסיתי להיכנס למיינקראפט, קניתי אותו היום, המקורי, תסתכלו מה זה עושה לי. תסתכלו, פליי דמו. אז עכשיו, מה שאני רוצה לעשות, זה לשאול אתכם, אם אתם יודעים למה זה עושה לי את זה, תסתכלו כאן, דאונלוד, בסוף שאני עושה דאונלוד, זה בא לי לכאן, מיינקראפט טקסט, והנה גם עושה הכל בסדר, פליי דמו, אבל זה מיינקראפט מקורי. מקורי, אני מתכוון מקורי. אפילו אתם רואים את זה. שנייה, אתם רואים את זה אפילו. הנה, אתם רואים את זה. אוקיי. אם תאמרו לי, אני צריך לעשות את זה אולי? לא. אז זה כן. לא. אני נעשה איתכם משהו. טוב, תאמרו בתגובות איך עושים את הדבר הזה. אני עוד יומיים אראה את התגובות. ביי.